ראה, אני אפתח, תחזיק אותה. רגע, שנייה, שנייה. אני אחזיק. רגע. יש שם ירד למטה. טוב, אחי. תתחיל את המשחק, תתחיל. תתחיל? כן. ומה? תתחיל, תתחיל את המשחק. תתחיל. הם עושים את זה קרוב. תתחיל. הכל בסדר. תתחיל את המשחק. אתה עכשיו מה לדפוק. זה מה שהוא עושה, הוא פותח את המשחק. אני אוהב להתחיל. כמה שאתה מתחיל? כמה שאתה מתחיל? לא שורק אותו, שכמות אותו. בדיוק. אחת עושה. שוב אחד. איפה? חוץ מחדר. לא רשמי. פורמלי. אז מה עם הטסט? לא הבנתי. הוא הופך את הזמן? קו. יש פערים די גדולים אליי. מה קורה? למה קורה? שומע? אחי, יותר מהר. די, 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 די. טוב שאני אחי. מה? זה שטור זה כזה. זה בראש כאילו. תגור! תגור! תגור!
Hey!
Thank you.
Go!
הכדור. אל תעולי! Come on!
Come back! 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 Come
וואי, זה דבר! Thank you.
שלנו. היי, בואי! תנו! Ça va, on
את יעקובו. נו, כבר! יעקובו! בבקשה! שבק! למיתו! בדיוק! יקי! תקרו! אסיה, כן, אסיה, יאו! לא, לא, לא! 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 Come on!